אז סמסונג הכריזה על המתקפלים החדשים, וביניהם ה-Z Flip 3 החדש. אל תחפשו את 2, כי אין 2, זה מ-1 קפץ ל-3. אז בואו נעשה סיבוב ראשוני על המכשיר, ממש התרשמות ראשונית, סקירה מלאה תבוא אחר כך, של הנתונים ומה יש לנו. זהו הגלקסי Z Flip 3. בואו נתחיל. גלקסי Z Flip 3, אל תחפשו את 2, כי ה-2 דילגו עליו במספרים. אז נתחיל בנתונים הבסיסיים של המכשיר, בואו נתחיל מבחינת המסך שיש לנו. אז יש כאן את המסך שמתקפל, הוא בגודל 6.3 אינץ' ברזולוציות Full HD Plus, שזה 1080 על 2640, קצב רענון של 120 הרץ עם 425 PPI. זה המסך. בחוץ יש לנו מסך קטן של 1.9 אינץ', שאתם יכולים להגדיר אותו לכל מיני הודעות והתראות שתוכלו לראות. מה יש לנו מבחינת כפתורים? אז בצידו הימני יש לנו את כפתורי עוצמת השמע וכפתור הפעלה שהוא גם חיישן טביעת אצבע. בתחתית יש לנו את הספיקר, שקע טעינה טייפ-C ומיקרופונים כמובן. צד השמאלי יש את מגירת הסים, יש לו מקום לכרטיס סים אחד וכרטיס אי-סים, אין מקום לכרטיס זיכרון, ולמעלה עוד מיקרופון אחד. בואו נדבר על מערך הצילום. מערך הצילום, למעשה, המצלמות, כבר שמענו עליהן, זה שתי מצלמות של 12 מגה פיקסל, כאשר אחת היא לצילומים רחבים ואחת לצילומים רגילים. הן ממוקמות פה, יחד עם פלאש לד. ומצלמת הסלפי היא מצלמה שלא מתחת למסך, והיא מצלמה של 10 מגה פיקסל, די כפי שהיום נהוג לדעתי. זה מבחינת המצלמות. מבחינת התוכן שלו, הוא מונה על ידי המעבד סנאפדרגון 888, הכי חדש של קוואלקום, כאשר זיכרון הפעלה הוא 8 גיגבייט ונפח החיזון 256, דגם 1, נתונים אחידים. זה מה שסמסונג הכריזה וזה גם מה שיבוא לארץ. בוא נדבר על סוללה. סוללה, יש לו סוללה בהספק של 3203, כאשר הסוללה של 3203 מיליאמפר שעה, עם טעינה מהירה של 25 וואט בלבד, טעינה אלחוטית של 10 וואט וטעינה הפוכה של 4.5 וואט. מבחינה חיצונית אנחנו רואים שהוא די מזכיר את הדור הקודם, הוא לא עבה מדי, הציר נראה מאוד מזכיר את הדור הקודם. ואם כבר דיברנו על הציר, למכשיר יש עמידות בתקן IPX8, זה אומר שהוא עמיד למים, חצי שעה במטר וחצי, הוא לא עמיד לאבק, שימו לב. אבק פחות ישפיע עליו לרע כמו המים, אז אני מבסוט שיש לו את העמידות למים. כמובן שסמסונג מציינת בתנאים שזה לא לבריכה ולא לים, אז ים זה הדבר האחרון שאתם רוצים להפגיש את המתקפל שלכם. די מזכיר את הדור הראשון ודי דומה מאוד לכל אם לא מדויק, לכל ההדלפות שגם פרסמנו בג'ירפה. בואו נדבר על מחירים. אז מכיוון שהולך להגיע דגם אחד בלבד, אז גם כאן לא הולך להיות יותר מדי סיפורים, כאשר המחיר המומלץ לצרכן יעמוד על 3,750 שקלים, וכבר יש עליו כמובן דגם אחד 8 גיגה עם 256 גיגה נפח חיצון, כאשר יהיו מבצעים ומחירות מוקדמות אצל המשווקים השונים. אז זהו הגלקסי Z Flip 3. אני מאוד אהבתי, בא לי להסתובב עם אחד כזה קטן. אני רון מאתר ג'ירפה, עד למכשיר הבא, לסקירה הבא, ניפגש.